מה עולה לכם בראש כשאתם שומעים מילה קפה? חום, חם, מרענן, חברים טובים, טיול שטח. לכל אחד מאיתנו יש מערכת יחסים מיוחדת עם המשקה המוצלח הזה. לכל אחד מאיתנו יש סיפור אהבה כלפיו. גם לנו, לחברים סבונאים. אני סווטה מסווטה טרו סופ. היום נכין סבון עם קפה אמיתי. אז בואו נכין סבון. קודם כל אני לוקחת קפה טחון שחור, רצוי טחון דק, ומבשלת קפה, כמו שאתם רגילים, קפה בוץ או קפה פילטר או משהו כזה. אני מוסיפה לקפה 2 כפיות של סוכר וכפית של מלח לכל 100 מיליליטר של משקה על מנת לשפר את התכונות של הסבון, ומקפיאה אותו. כמו לפני הכנה של כל סבון, אני שמה אמצעי הגנה, כפפות, משקפי הגנה. אני עובדת באזור מאוברר. אני שוקלת את סודה קאוסטית, זה החומר הפעיל, כן, שמייצר סבון, ואת הקפה שקפה. למעשה הוא לא נהיה קפוא לחלוטין בגלל המלח, כן, שאני הוספתי, אז לא להיבהל, הקוביות יהיו טיפה רכות. הכל נמדד בגרמים, גם סודה קאוסטית, גם פאזה מימית, גם שמנים. ועכשיו אני מוסיפה את הסודה במספר נגלות לקוביות קרח. הן נמסות במהירות רבה, וסוכר שנמצא בתערובת של קפה תורם להמסה מהירה וטמפרטורה קצת גבוהה מהרגיל. עכשיו אני לוקחת את השמנים הקשים, ממיסה אותם במיקרו. אפשר לראות שנשארה איזה חתיכה של חמת קקאו, כן? בדרך כלל לוקח לקקאו קצת יותר זמן להתמוסס, ואחרי שהכל נמס אני שוקלת שמנים נוזליים, שמן זית, ובשביל להקל על המזיגה של שמן זית צריך להוציא את הפקק פלסטיק מהבקבוק, ואז השמן נמזג מהר יותר. עכשיו אני שוקלת את השמן קיק, ואחרי ששקלתי את השמנים אני מוסיפה תוספות. אני מוסיפה קורנפלור, אני מוסיפה חימר לבן, הם ממזקים את הסבון ועושים מגע נעים יותר של הסבון לאור. אני מערבבת את התוספות האלה עם הבלנדר על מהירות גבוהה, עוד לפני שאני מוסיפה סודה קאוסטית. לצורך ביסום הסבון, היום אני אשתמש בתמצית ריח ונילה, סנטל and shea butter של Maple Street Candle Company. הוא ריח מאוד מתאים לסבון קפה לפי דעתי. יש לו ריח אקסקלוסיבי של תפוז, טונקה בין, שיה באטר, ונילה אורכיד וסנדלווד. ריח מהמם ומכיל הרבה ונילין, 6%. נוזל סודה קאוסטית עם קפה הגיע ל-50 מעלות, השמנים הגיעו ל-40, ועכשיו תראו איזה קסם, איך הצבע של התערובת משתנה עם התקדמות של אמולסיה וספוניפיקציה. תראו איזה צבע בורדו עשיר מתקבל. כמובן הוא ישתנה מעט עם הזמן, עם ההבשלה של הסבון. אני בודקת אם אני באמולסיה. הסבון שלי הגיע ל-43 מעלות צלסיוס, עבודה נחמדה בטמפרטורה כזאת מחכה לי. אני לוקחת בערך חמישית של הסבון ומוסיפה מעט טיטניום דיוקסיד. אני רוצה להלבין את החלק הזה של הסבון. מערבבת טיפה ידנית, ואני רוצה גם כן לערבב טיפה עם הבלנדר, כי אתם יודעים טוב מאוד כבר, שטיטניום דיוקסיד שלי, שהוא נמס במים, מתפזר טוב עם הבלנדר, בתמיסה של הסבון. הנה התבנית שלי, שאני אוהבת אותה. אני מוסיפה מעט של תמצית ריח, ומערבבת ידנית, כי אני לא רוצה לזרז טרייס. אני יודעת שתמצית ריח הזאת מזרזת טרייס טיפה. ואני מוזגת את כל הסבון לשכבה הראשונה. אחרי ממש דקה הוא כבר מתקשה ושומר על הצורה שלו, ואני עושה טקסטורה לשכבה הראשונה של הסבון. עם כפית אני פשוט עושה אותו לא חד. אני לוקחת אבקת קקאו רגילה, ובעזרת מסננת דקה מפזרת שכבה מאוד דקה של קקאו על פני השכבה הראשונה. כך אני עושה פס הפרדה בין שכבה הראשונה לשנייה. לשכבה השנייה הדומיננטית אני מוסיפה קפה מתוך
קפה שהכנתי, כן, קפה גרוס ממש. אני מערבבת אותו כי אני רוצה שלסבון שלי יהיה אפקט של פילינג אחר כך, בזכות הקפה. אני מוסיפה את התמצית, תמצית ריח, יש בה הרבה ונילין, אז היא תקה את החלק הזה של הסבון. אני מערבבת ידנית, כי אני לא רוצה לזרז טרייס. אפשר לראות שהסבון כבר בטרייס קל עד בינוני, הוא די סמיך, ואני לא רוצה לבדוק כמה סמיך הוא יכול להיות אם אני אערבב את התמצית ריח עם הבלנדר. ממש אחרי שנייה אני מתחילה כבר לעשות טקסטורה לחלק העליון של הסבון. אני לוקחת את הסבון ומרימה אותו לכיוון המרכז. אפשר לראות שסבון כבר מתחיל להיות פחות מבריק, זאת אומרת שספוניפיקציה מתקדמת די מהר בזכות התמצית ריח שהוספתי. אני לוקחת פולי קקאו, אני בוחרת את הגדולים ביפים, ושמה על כל חתיכה שתהיה חתיכה של סבון, 2 מהם, ואני שם אותם טיפה בזווית. הבעיה בפולי קקאו שהם חלקים בצד אחד ויש להם מין חתך כזה חריץ מצד שני, אז החלק החלק הוא ממש חלק והקקאו יכול ליפול מהסבון, לכן צריך לתת להם זווית לפולי קקאו ולהטביע אותם טוב טוב בתוך הסבון, שהם פשוט לא יפלו אחר כך מהסבון. הנה אתם רואים איך אני מסדרת את הקישוט הזה על הסבונים, ואם אני טיפה טועה אז באמת לא נורא, אפשר תמיד להזיז. בשביל זה יש לי פה את הקיסם הארוך הזה או שיפוד, להזיז טיפה את פולי קקאו ולמקם אותם במקום שאני חושבת שטוב שיהיה שם, פשוט ככה. עכשיו אני לוקחת גליטרים כמובן, Solar Storm מ-Natural Soap, ולינק כמובן גם למתכון של הסבון וגם לכל החומרי גלם וכל שאר הדברים לתבנית, יש לכם מתחת לסרטון. אני מפזרת את הגליטרים האלה, הם ביודיגרדיבל, ואני לוקחת מיק הזהב ומרססת על פני סבון. אני חושבת שחום וזהב משתלבים מאוד יפה ביחד. הנה תראו איזה נראה ממש טוב לפי דעתי וחגיגי, ועכשיו יש לכם הזדמנות לראות מקרוב את הסבון הזה רגע אחרי שהצבתי את הטופ שלו. הגליטרים מאוד יפים והם מתקלים בסביבה, הם לא מפלסטיק, הם מצלולוז. אני אכניס את הסבון לתוך התנור שחומם מראש ל-70 מעלות, התנור כבוי עד שהסבון מתקרר בו. אחרי 24 שעות הגיע הזמן לחלוץ את הסבון. הנה איזו קלות אפשר להוציא את הסבון מתוך התבנית. הנה תראו, יש פה פתחים כאלה שאפשר פשוט לדחוף את הסיליקון עם הסבון בפנים. עכשיו אתם רואים, אני מפרידה את הסיליקון מהסבון, מכניסה שם האוויר, ועם לחיצות מלמטה בשנייה אפשר לראות איך שסבון יוצא בבלוק אחד, הבלוק די קשה. אני ממקמת אותו בחותך, אני בודקת שאני לא חותכת את הפולי קפה. אוקיי, ממקמת, ותראו איזה סבון יפה התקבל. אני ממש אוהבת איך שהוא נראה, יש לו ריח חברים פשוט למות. תראו איזה מהמם, החלק הכהה, איפה שהקפה הוא ממש משתלב יפה עם הזהב מלמעלה, והצבע מלמטה הבהיר יותר, האוף ווייט הבז', פשוט חגיגה. אני מאוד מאוד אוהבת איך הסבון הזה נראה, ואני גם אוהבת שהוא יתקהה ועוד יותר כהה עם הזמן, כי תמצית ריח הזאת מכילה ונילין באחוז גבוה, וזה מה שמקהה את הסבון. לכן גם אני אמרתי לכם לבחור קפה שתחום דק, בשביל שאחר כך האפקט הפילינג יהיה אפקט הפילינג ולא סקרב בלי שריטות. עכשיו בואו ננסה להחתים את הסבון. טוב, החותמת עם מיק הזהב פה הולכת בול, מחמיאה לסבון ברמה קטלנית,
בואו ננסה לעשות חותמת עושר עם השמש, קפה של הבוקר. אני חושבת שזה יפה ביחד ברמה אחרת. והחותמת הענקית, Simple is Beautiful. לחיצה שווה בכל החלקים. כן, יוצא מושלם, הסבון מוצק, הוא מרגיש מאוד מוכן להמשך הטיפול. ואני ממשיכה להוריד פינות ולהחתים את הסבונים. אני אשמח לדעת מה אתם חושבים על הסבון הזה. אם אתם אוהבים סבוני פילינג, הנה עוד כמה תמונות של הסבון הזה אחרי כמה ימים, כשהחום נהיה כבר כהה, החלק של הפילינג. הנה עם החותמת Simple is Beautiful, ככה זה נראה מלמעלה, תראו איזה יפה וחגיגי. כן, הזהב ממש מוסיף פה גליטרים. אז כתבו לי מה דעתכם, איך התרשמתם, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.